אשדוד, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, כמה כיף לראות אתכם פה, השתבח שמו לעד למלא את המקום הזה, פה מחשביל 23 אשדוד. אני באמת באמת מתרגש מהשיעור הזה מהרבה סיבות. השיעור הזה מדבר על האנשים הכי יקרים בשמיים. על האנשים הכי חשובים אצל הקדוש ברוך הוא. האנשים שהקדוש ברוך הוא אומר שהם מעל כולם. אותם אני הכי אוהב בעולם. את תלית על כולן, עליהם נאמר. הם הכי חשובים אצל השם. אומר השם יתברך, אני את האנשים האלה אוהב ביותר. אני גאה בהם ביותר. אני שם אותם במקום שאף אחד לא עומד מולם, לא יכול לעמוד לידם. השיעור הזה מדבר על אחד כמו דוד. אחד כמו רבי יצחק, על רונן, אני, על כל אחד שיש פה, נשים, גברים. כי עברנו בחיים. עשינו. פגמנו, חטאנו, אבינו, פשענו, טעינו. אבל זה לא מה שאנחנו גמורים. זה לא מה שאנחנו עוזר, אינו סיכוי בחיים. אחרי השיעור הזה אולי נבין, לא רק שיש לנו סיכוי. יש לנו את הכי סיכוי. ואם נעשה את המהלך הזה, אנחנו נהיה הכי אהובים אצל השם. ואיך עושים את זה? נלמד היום, והלוואי שעל כולם זה יתגשם בעזרת השם. אומר רבנו יונה בשערי תשובה, במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים לא עומדים שם. לצערי, ואני אומר את זה בצער גדול, אשדוד. ואני אומר את זה בצער ענק. היום מזלזלים בבעלי תשובה. בעלי תשובה מזלזלים בהם היום. הם סוג ג'. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, הם סוג א'. במקום שהם עומדים, אף אחד לא עומד שם. אומרת הגמרא הקדושה, עולם הפוך ראיתי. אלה שחושבים שהם הכי טהורים ונקיים וטובים, אשריהם שהם כאלה. אשריהם שהם גדלו לבית דתי. אני לא גדלתי שם. אני לא גדלתי בבית שיחנכו אותי מה זה תפילין. אני לא גדלתי בבית שיגידו לי ששבת, אוי ואבוי, אוי ואבוי למי שמקלל אותה. אני לא גדלתי בבית כזה. אני גדלתי בבית שבשבת עושים על האש, סלמון, כבש, שישליק. בבית הזה גדלתי. ואני גדלתי שכמה שיותר תהנה מהחיים ותראה ותחווה, ככה תהיה יותר גבר. אני גדלתי שמי שיש לו הכי הרבה זה מבורך. לא גדלתי שצריך לעשות הכל ביושר ומה זה יושר והאם מותר או אסור. לא גדלתי. תהיה בן אדם, זהו, משפט כזה, ככה זרקו אותנו לים, תהיה בן אדם טוב. אני לא ידעתי. אומר השם, דווקא אתה שלא ידעת, אם אתה תתחיל לדעת, תתחיל ללמוד, ותדע ותשנה, ובעיקר תתחרט, אני אוהב אותך יותר מהכל בעולם הזה. במקום שבעלי תשובה, עומדים צדיקים לא עומדים שם. בשפה שלנו, שאני מדבר איתכם בשפה הכי פשוטה, עממית, זה אומר שאם חיללת שבת, ויום אחד הפסקת והתחרטת, אומר השם, אתה יותר טוב מאותו אחד שהם... שומר שבת כל החיים שלו. כי בעל תשובה זה אחד שהיה רחוק וחזר בחזרה. צדיק גמור זה אחד שתמיד היה עם השם, אף פעם לא עזב. מי יותר גדול? בעל תשובה. למה? כי אתה טעמת ואתה ויתרת על הטעם. אומר המדרש, היה מלך אחד, קרא לשלושת העבדים שלו, אמר להם, בואו צדיקים שלי, בואו. אני יום אחד... ארצה לשלם לכם שכר, ואני לא יודע איך, אבל על פי הדבר הזה ככה אשלם לכם. אמרו לו, מה זה? אמר, צנצנת עם דבש מתוק יש בידי. ואתן לכם אותה. ותתאמו ממנה. מתוקה היא. אין מתוק ממנה, דבש טהור. אחדו לכם.
הרי אני אוסר עליכם לטעום אותה. עד שאומר לכם לפתוח. מתי רבי, מתי, מתי אפשר? זה ייקח לפחות 10 שנים. לקחו כל אחד צנצנת דבש. אחרי כמה שנים קרא המלך לעבדים שלו בחזרה, איפה הדבש הבאתי לכם? אז אחד אמר לו, כבוד המלך, אני אמרת שזה כזה מתוק. ויום אחד לא עמדתי בזה, אמרתי, אני חייב לטעום את הטעם, אתה פיארת גן עדן, זה משהו לא מעולם. לא עמדתי בזה, טעמתי, הוא אומר, ואיך היה? וואו, הוא אומר לו, זה טעם, אמא לה ואבא לה. ומה עשית? הוא אומר, גמרתי את הצנצנת. אמר לו, צא מפה. אמר לו, מה, אתה כועס עליי? אמר, צא, אתה הפסדת את כל הסחר שרציתי לתת לך. אז ההוא השני אמר, תראה, תראה, אצלי הדבש מלא, לא נגעתי, החשבתי, נכון? אמר לו, אשריך צדיק גמור שלי. ואמר לו, תקבל עכשיו ממני, נתן לו שכר יפה. השלישי הוציא את הצנצנת מהכיס, אמר לו, סליחה, המלך. אמר לו, מה? אני אכלתי רק חצי. אמר לו, מה הוא קיבל לפניך, תקבל כפול ומכופל ממנו. אז הוא אומר לו, למה? הוא אומר לו, אתה לא טעמת את הטעם. אתה לא יודע מה הטעם שזה. אתה רק הקשבת לא לטעום אשריך, אבל הוא טעם והפסיק. הוא ידע שזה מתוק. הוא ידע שאין מתוק כזה. זה הכי מתוק והוא עצר. הוא יקבל כפול. אומר הקדוש ברוך הוא, כך גם בניי, אשר חטאו לי, אשר רע עשו עמי. עשית רע עם השם. פגעת בי, אומר השם. אבל יום אחד אמרת, אבא, אני עוצר די. אני אמרתי היום בשיעור, כמה כפייה טובה אנחנו, רבי יצחק. הרי ידוע שכל מצווה ומצווה יש עליה שכר, וכל עבירה ועבירה יש עליה עונש. שכר עבירה יש שכרה, והעונש שלו, יש לו את השכר שלו, שתקבל את העונש שלו. אני אומר, כמה כפייה טובה אנחנו. אנשים פה חיים 20, 30, 40 שנה. בעטו בקדוש ברוך הוא, בכל המצוות שלו. והוא לא נגע בנו פעם אחת. חיכה לנו, ממתין לנו. כל יום אומר המדרש, קדוש ברוך הוא בוכה למעלה בפמליה של מעלה ואומר, מתי ישובו בניי אליי? מתי הם ישובו? אני אומר לכם, אין רחמן כמו השם. אם אתה אבא לילדים שלא יקשיבו לך, אתה תעניש אותם. לא ישמעו לך, אתה תיפגע מהם. יעשו לך רע, אתה תחזיר להם חזרה, או שאולי תוותר, אני לא יודע. לא יודע איך כל אחד פועל. אני אומר לך, אם הבן שלך יגיד לך, תביא לי את זה ולא תביא לו, תעשה לי את זה ולא יעשה לך, אתה עוד תרביץ לו ותגיע אותו, ותחלל את שמו ותלכלך עליו בכל העולם? האבא ייפגע מהבן שלו. אומר השם, אני נפגע מכם כל יום. אבל אם תחזרו אליי, אני אהיה הכי שמח בעולם. כי אבא רוצה את הילדים שלו בחזרה. אנחנו עכשיו נמצאים בעשרת ימי תשובה. שבת תשובה. אנחנו רגע לפני החתימה. אשדוד, אהובים שלי, יש דבר אחד שאני ממליץ לכם ביום הכיפורים, כל יום, לא רק יום הכיפורים, בכל יום ויום שתעשו אותו. אומר רבנו יונה, חרטה, תתחרטו, תתחרטו על מה שעשיתם רע. עד כדי שחרטה טובה מכל מקווה טהרה. שכל המתחרט על מעשיו, אפילו פשע כל ימי חייו, טהור הוא ממי שטבל במקווה. אתה בא לשם, אבא, אני מתחרט. אבא, איך עזבתי אותך, אבא? איך הייתי מסוגל לעשות נגדך, אבא? אתה הרי כזה טוב ומטיב. אתה כזה, אתה, אנשים פה מתפרקים בכל 5 דקות. אנשים פה כמו זבובים נופלים ברחוב. אנשים פה בבוקר קמים לבשורות רעות, אנשים קמים כאבים בצלעות. אנשים קבעים מחלה שלא, איך חסוכת מרפא. אבא ואני, כמה שנים אתה לא נוגע בי, לא זוכר מה זה רופא. כמה אתה חומל עליי, כמה אתה חס עליי. ואני לא ריחמתי עליך אדם, אבא. אני אמרתי, עשיתי, פשעתי ואביתי. עשיתי מהשבת שלך יום חול. עשיתי ממשקצים ורמסים, עשיתי מהם כשר בשבילי. אכלתי כל מה שאני רוצה. דיברתי כל מה שאני רוצה, לשון הרע, ראיתי מה שאני רוצה.
אומר השם, הרי אני כתבתי, כל ראייה שלך תשלם, כל דיבור שלך תשלם. והנה, אתה רואה, אתה בן 30-40, לא שילמת. אומר השם, כי אני מרחם עליך, אני אוהב אותך, בוא. אומר הקדוש ברוך הוא, איך מתנקים מול השם, רבי יצחק? דוד, חרטה. אומר רבנו יונה, אם אדם יכנס, תבוא אליי, אומר השם, תכנס אליי, תבוא לאיזה פינה, תבוא להיכל קודש, והתחרט בליבו על כל הדברים אשר פגם בחייו. אומר הקדוש ברוך הוא, מתאר אותו כיום היוולדו, אני אתאר אותך, תבוא תבקש ממני סליחה, תתחרט. שדרכים לתשובה הם חרטה, וידוי, קבלה לעתיד, עזיבת החטא, תשובת המשקל, ועוד כתוב שם ברבנו יונה, שערי תשובה. אומר השם, דע לך, אם אתה לא תבקש סליחה ותתחרט, אני אתפוס אותך. תראו כמה אנשים שנים עובדים, מוכרים סמים. שנים מוכרים סמים. הוא לא נתפס, הוא ממשיך למחור. הוא יודע שם אחד הוא יתפס. הוא יודע שיהיה לו גזר דין קשה. עד שהוא לא נתפס, הוא ממשיך למחור. כשהוא נתפס, הוא מצטער, הוא אומר, חבל, אתמול לא הפסקתי. חבל, אתמול לא עצרתי את זה. אומר הקדוש ברוך הוא, תדע לך. נתתי לך הזדמנות, אתה רק שיחקת עוד עם המזל שלך. אם היית אתמול מתחרט, היום לא היית נתפס. אם אתמול היית בוא, אומר לי, אבא, די, מספיק, זהו. אני עוזב את זה. אבא, עד אתמול עשיתי טעות כזו וכזו, היום אני מפסיק איתה. אבא, אני גם מתחרט שעשיתי, אבא. אומר השם, אני אתאר אותך. אני נקה אותך. עיקר יום הכיפורים הוא חרטה. לא עצום. צמתי, והולך לאכול שוארמה אצל עדנן. מה, איך הצום עבר לי? קל, מה, זה ככה עבר לי הצום. אתה חושב שבצום זהו, קנית את השם? אתה חושב שבצום רבי יצחק קנינו את הקדוש ברוך הוא? אתה חושב שבזה שלא אכלנו, לא שתינו 25 שעות? זהו, השתבח שמו לעד, הכל נמחל לנו. אומר השם, עיקר יום הכיפורים הוא התשובה. הוא סוף ימי, עשרת ימי תשובה. הוא ירא, הוא בא אחרי שבת תשובה. מה עיקר יום הכיפורים? יום הכיפורים עיקרו הוא חרטה. אבא, אני מתחרט. איך עשיתי את זה לך? איך לא התביישתי ממך, אבא? איך הייתי מסוגלת, בת של מלך, קדושה וטהורה, להראות את הגוף שלי לכל העולם בטיקטוק ובאינסטגרם? איך? איך הייתי מסוגלת להראות את הפרצוף שלי, את ההתנהגות שלי? איך? אבא, ביישתי אותך שנים, אבא, אני מצטערת. תתחרטו, אומר השם, אני נקה אתכם כמו מקווה טהור. תתחרט. אתה עוד מעט לא תהיה כאן. ואתה תתחרט כל החיים שלך שם על זה שלא התחרט פה. העולם הזה נגמר מהר. טיק טק חולף. עיקר העולם פה זה תשובה שלמה. עיקר כל יהודי ויהודי, התכלית של יהודי בעולם הזה זה לחזור בתשובה. להגיד, אבא, טעיתי, אביתי, חטאתי, פשעתי, די. אני יותר לא עושה נגדך. אבא, אני נאמן לך. כל המכות שאנשים אוכלים פה, זה בגלל שאנחנו פגמנו ואנחנו ציירנו את הקדוש ברוך הוא. אמר לי איגור, הוא עכשיו באבו דאבי. הוא אמר לי שהם שומעים באבו דאבי קולות של שופר. מלא קולות של שופר, שופר, מלא שופרות. הוא אומר, עוצמה, אתה שומע קול מהשמיים של שופר. שופר מהשמיים. הוא אומר, הקלטנו את זה, פרסמנו את זה. אני לא יחיד, מלא שומעים קולות של שופר מהשמיים. וזה סימן של ביאת משיח. קולות שופר ישמעו ממעל. קולות שופר. למה? כתוב שהקדוש ברוך הוא מגיע לזעזע את הארץ, איך הוא מזעזע? עם כל שופר. כל אלה שחטאו לו, ירדו לאדמה. לבאר שחת. וכל אלה שחזרו בתשובה מהחטאים שלהם, יישארו. ייפול מצדך אלף ורבבה ממיניך, אליך לא ייגש, רק בעיניך תביט, ושלומת רשעים תראה. הרשעים ישלמו. מי הם הרשעים? אלה שחטאו ולא עשו תשובה. גם אם חטאת, עשת תשובה, אומר השם את השלי. עכשיו מה שומעים קולות שופר זה רק החימום. שיבוא כל שופר של ביאת משיח, תזדעזע הארץ כתוב.
ותירד ותירש הארץ. מכל השופר. הרעש יהיה רעש אדמה. רעש חזק. ייפתחו עד... עכשיו כולם מדברים על מלחמה בכל החזיתות. הרמטכ"ל של כולם פה אמר שיש להתכונן למלחמה בכל החזיתות. כל הגזרות חמות. מי בפנים, מי בחוץ, מי ים, מי צד, מי פה, מי צפון, מי דרום, מי מזרח, מי מערב, מכל המקומות. אתה מוקף כל החזיתות. לאן לך לברוח? מה, לים תברח, איפה תברח? אומר הרמטכ"ל, מכין את כולנו. אנחנו הולכים למלחמה בכל החזיתות. היא בלתי נמנעת, הוא אומר, היא חייבת להתקיים. השאלה מתי היא תיפתח. נפגעים רבים יהיו בממון, ברכוש ובנפש, בגוף. כך אומר הרמטכ"ל, לא אני, הרצי הלוי. אז יש לך מצד אחד מלחמות, מצד שני פה אנשים כל יום נופלים כמו זבובים. דום לב, כל בן אדם שני, אירוע מוחי, כל בן אדם שני. חיילת אתמול איבדה הכרה ונפלה לתוך פסי רכבת. רכבת עברה והיא... ילדים קורקינט יוצאים מהבית, לא חוזרים. אסונות שלא נשמעו כאלה, בכמויות כאלה ומחרידות כאלה של ארבע מיטות בדין. אסונות טבע, רעידות אדמה, צונאמי, טייפון, שמייפון, אייפון, מה לא? אתה רואה את כל העולם מזדעזע. כל העולם ברעש. כל העולם מכות, כל העולם סתירות, כל העולם רוחות. אתמול הראו לי סרטון, ברק על החוף פגע בבעל ואישה. גם ברק מהשמיים, נתן ברק בתוך מוח לבעל ואישה, שניהם ניצלו כמו אש. מישהו יודע מתי, מה, אתה יגיע היום שלך? שוב יום אחד לפני מיטתך, אומר התורה, אומר את השם. אומר השם, תשוב. איך שווים? אבא, אני מתחרט. אבא, אני מתחרט שעזבתי אותך. אבא, אני מתחרט שאתמול פשעתי נגדך. שעיקר יום הכיפורים ועיקר היהדות כולה היא חרטה שבה בא ומבקש סליחה, שעליה כולנו קרואים פה יהודים, על שמי? יהודה. שיהודה בא והודה שחטאתי. אבא, אני מתחרט. שנאמר מודה ועוזב ירוחם. מה אבל הרב, אתה יודע איזה קליפה אני הייתי? אני רוצה קליפה כמוך, אומר השם. איזה שטויות הייתי, גויה וזה, מי אתה בכלל? אתה שמעת על הגמרא בעבודה זרה, על רבי אלעזר בן דורדיה? מה, אתה גרם ממנו? אומרת הגמרא, אתם מכירים את הסיפור הזה, נכון? מכירים, לא? מה, אני רואה שהרבה אומרים לי לא. אלעזר בן דורדיה, אומרת הגמרא, היה החולה מספר אחד בעולם. זה לא היה אישה שלא עזב אותה. לא היה אישה שהוא לא היה איתה. הוא היה מוכן, זה היה לו מלא כסף, היה מוכן לשלם כל סכום, לבוא לכל אישה שהיא נחשבת יפה בשפה שלנו, אומרת הגמרא, לא הניח פרוצה בכל מקום בעולם. איפה יש מישהי יפה טובה, אני מוכן לשלם, אני מוכן לנסוע עד אוסטרליה ולחזור. אין לי בעיה, חודשיים, שלוש, מסע, אין בעיה. בשביל 10 דקות אני... ככה. אומרת הגמרא, ויום אחד שילם כסף רב, הרבה הרבה זוזי זהב. הרבה את מטבעות זהב שלהם. והגיע לאיזה פרוצה אחת שאומרים שהייתה הכי יפה. והגיע אליה ואיך שנכנס אליה לתוך ביתה, רגע לפני שהוא השתבח שמו לעד, עושה את המעשה, כבר זהו, דוד צ'יק, כבר הכל מוכן, הוא והיא כבר רגע לפני, והוא כנראה מה... אתה יודע, את זה, והיא כנראה אכלה חמין בשבת. הגמרא, לא אני, זה הגמרא כותבת, אל תסתכלו עליי, אני לא... הגמרא לא כתבה חמין, כן, זה אני הבאתי. אבל היא כנראה מהלחץ שהיה לה, לא יודע, היא לא יודע מה זה, אומרת הגמרא. והשתחררו, השתבח שמו לעד. לשון הגמרא, נפחה. אבו נפחה. מה זה, השתבח שמו לעד? מה זה, גס חרדר, רבי יצחק? זה האטום של איראן, השתבח שמו לעד. זה כל המריח לא יריח לעולם יותר. זה,
אומרת הגמרא, אותה פרוצה, רגע לפני שהוא עושה את המעשה. נפחה, ורצתה להגן על עצמה. אז תראה מה זה, זה, זה ראש היה לה. מה אמרה? היא לא אמרה, היא לא, מה אמרה לו? במקום להתבייש, מה אמרה לו? ישר יריח, ההגנה הכי טובה זה התקפה, מה אמרה לו? אלעזר! עכשיו הוא כולה עם אחיה, מה? אני רוצה להגיד לך משהו, זה לא סתם היה, זה היה משלמד לך לקח. אוקיי, זה איזה לקח? אמרה לו, כן. כשם שנפיחה הזאת יצא מגופי, כך אתה יוצא מהשם יתברך. אמר לה, מה? אמרה לו, כן, כמו שהנפיחה הזאת יצאה ולא יכולה לחזור, גם אתה, יצאת מהשם יתברך, אתה לא יכול לחזור בתשובה. השם לא סובל אותך, השם שונא אותך, אתה מסריח כמו הנפיחה הזאת. אתה יצאת, אין מקום להיכנס. אומרת הגמרא, מיד עזב אותה, לא עשה את המעשה. יצא החוצה, התיישב, שם ראשו בין ברכיו, והתחיל בוכה לשמיים. שמיים, שמיים, כוכבים, ירח, שמש, עננים, לא יודע, תעזרו לי. שמו מה היא אומרת, השם לא רוצה אותי. אף אחד לא שמע אותו. עד שאמר אלוקים, אני מה זה מתחרט, אני מבקש סליחה, אבא, תסלח לי. אני מבקש, תעשה שיהיה לי תשובה, שאני יכול לחזור אליך, אבא, אני רוצה לחזור אליך. אומרת הגמרא, ישב והתחרט מעומקה דליבה. הוא התחרט מעומק הלב, שהיא אמרה לו, אתה כמו הנפיחה, אתה יצאת ואתה לא יכול לחזור? אתה מסריח, השם לא רוצה אותך. הוא זה כאב לשמוע את זה, אומרת הגמרא, כל ימי חייו היה בגדר נואף. ובשעה שישב ועשה חרטה גמורה, אחרי שעה פרחה נשמתו ונפטר. ומרוב שהתחרט, מרוב שכאב לו, מרוב שהוא בכה על זה שרצה לחזור בתשובה, הוא נפטר. יצא בת קול מהשמיים ואמרה ככה, רבי אלעזר בן דורדיה, אינך מזומן לחיי העולם הבא. רבי? איזה רבי? זה עולם התורה בחיים שלו זה. רבי אלעזר בן דורדיה. אומרת התורה, נכנס רבי אלעזר לחזקת הקדוש ברוך הוא, יושב ליד כיסא הכבוד, ליד המלך, יש לו חלק באלוקי ישראל, יש לו חלק לעולם הבא, יושב בגן עדן, אהוב אצל הקדוש ברוך הוא ביותר. מי? זה ש-70 שנה היה נואף ונוסע לעשות עבירות, ושעה אחת שנאמר יש אדם קונה עולמו, בשעה אחת. יש לי פה כמה שאלות, אני לא רוצה להיכנס לזה לעומק. אבל זה שהוא שם ראשו בין ברכיו, למה? כי הוא היה כל כך התחרט שהוא רצה לחזור ליום מוולדו, ליום שהוא נולד בו. ילד שהוא יוצא מבטן אמו, איך הוא היה בתוך הבטן שהוא היה טהור? איך הוא היה? הראש בין הברכיים. ילד שיצא מעולם הוא טהור. רבי אלעזר ידע שאם אני אתחרט מעומק הלב, הקדוש ברוך הוא מתאר אותי גם בלי מקווה. כי עצם זה שאתה מתחרט על העבירה, זה נקרא ששבת בתשובה. ואם שבת בתשובה ואחרי שנייה נפטרת, אתה נקרא רבי אלעזר בן דורדיה. למה רבי? קרא לו אלעזר. לא, כי בזכות אלעזר בן דורדיה, מלא יחזרו בתשובה עד שיבוא משיח, בזכות הסיפור שלו. ובגלל שהסיפור שלו כזה מחזק, הוא כבר רבי. כי הוא מחזיר בתשובה את כולנו. אז הוא רבי. אומרת הגמרא, מה זה חרטה? יש פה מישהו, סליחה שאני שואל אתכם, יש פה אולי גברת, או פה איזה בחור, שאיבדתם פעם איזה סכום גדול ולא מצאתם? מישהו פעם פה גנבו לו אוטו ולא היה לו ביטוח? יש כזה אחד, מה, כולם פה עם קומבינות? יש פה איזה אחד אולי שפעם עשה איזה מעשה מסוים, לא תורני, לא דיברתי על תורה. עשה איזה משהו מסוים והוא התחרט בחיים שהוא עשה את זה, או שקרה והוא התחרט? אל תגידו את האמת, התחרטתם משהו? מה? מה, מה, מה רבי יצחק, מה? רבי דוד, מה צדיק? מה? תן, יש דוגמה? הייתי עושה הרבה עבונות, מי שהכרתי. ואתה מתחרט עליהם. התחרטתי ועזבתי הכל בזכותך. אני אגיע לשמח לשמוע את זה. השאלה אם אתה פעם הרגשת משהו שאתה ממש מתחרט עליו? סתם אתן לך דוגמה.
מישהו פרשן את החיילת הזאת, אמר, אם היא הייתה עומדת מטר אחד אחורה, ואז הייתה נופלת, היא לא הייתה נופלת לתוך המסילות. כך הוא אמר. אם רק הייתה עומדת מטר אחורה, הרי הנפילה שלה כבר הייתה נפילה. ואז עם הראש, היא אומרת, אם זה היה עוד מטר רציף, היא הייתה עדיין על הרציף. עכשיו, סתם דוגמה, זה שעמד לידה, יכול עכשיו, סתם אני אומר, כן, אני לא מכיר את הסיטואציה. אני אומר, נגיד עכשיו סתם דוגמה, מישהו עכשיו היה לידה. אז הוא כל החיים עכשיו בטח היה, סתם אני אומר, נגיד חברה הייתה איתה. אז היא בטח אומרת, וואי, איך אני מתחרטת שלא ישבנו, הייתה יושבת ומתעלפת בישיבה. איך אני מתחרטת שבכלל הגענו, נגיד, יש לה כזאת חרטה שאם היא הייתה משנה משהו של מטר, או שנגיד, נגיד, בן אדם חושב שהוא אלוקים, כן? אז הוא אומר, אני כל כך מתחרט שלא עמדנו מטר אחורה, או שלא ישבנו בספסל, וזה לא היה קורה, היא הייתה מתעלפת, היינו עושים לה טיפול, וזהו. אז אדם מתחרט. סתם דוגמה, עכשיו אדם הביא איזה, נו, איך אומרים, תבר ישנו, כאילו, כן, הביא, נו, מכר, הביא עכשיו איזה מכר אליו הביתה, והמכר הזה הוא שכח להגיד לו שאחד המדרגות בבית הן עקומות, ואז הוא לקח שבר את הרגל, והוא מתחרט שהוא לא אמר לו. יש לו ממש חרטה בלב, הוא רואה אותו סובל, בוכה, מטפל בו, הוא מתחרט שהוא לא אמר לו. עוד דוגמה למשל, עכשיו אדם עכשיו היה לו אוטו, גנבו לו את האוטו ולא היה ביטוח. אז הוא מתחרט שאתמול הוא לא עשה ביטוח, למה הוא לא עשה? היה מקבל את המלף בחזרה. אז איזה חרטה יש לו? חרטה אמיתית מהלב? הוא מתחרט באמת? בא לו למות? על מה שהוא פספס? יש לו חרטה? כן. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה תתחרט ככה אליי, כל האבונות שלך מחקתי. אם אתה בא יום הכיפורים, אומר לי פה, לא כל יום, במיוחד יום הכיפור, אומר לי אבא, אבא, אני מבטיח, אבא, אני נשבע לך, אני מתחרט, אבא. אני מתחרט שאני עשיתי טעות כזאת, וטעות, ואבא ככה, ואבא, אני מתחרט, ואני מתחרט, אבא, אני מתחרט. אם אתה מתחרט, אומר השם, אם אתה מתחרט, אתה יותר נקי מזה שיצאת ממקווה. אני מתאר אותך. אנשים מזלזלים בבעלי תשובה. אומרת הגמרא, 60 שנה היה צדיק רבי יצחק גמור, ומצד שני היה אחד 30 שנה היה חוטא ו-30 שנה חזר בתשובה, הדרגה שלהם הוא ש-30 שנה חטא ו-30 שנה חזר יותר גבוה מ-60. למה? במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים לא עומדים שם. אצל הקדוש ברוך הוא עד שחוזרת בתשובה עד סוג א'. אבל הרב, אני הייתי עם ככה וככה וככה. הרב, אני עשיתי ככה וככה וככה וככה. הרב, אני עשיתי מלא עוונות, הרב. אז מה, חזרת בתשובה, צדיקה. השם, השם אוהב אותך יותר מאשר רצות בבני ברק שלא יודעת מה זה לראות מראה אסור. בחיים אף אחד לא נגע בה בציפורן, גם לא אח שלה. השם אוהב אותך יותר. לא אני אמרתי. הרמב״ם, רבנו יונה כותב. היה כל ימי חייו חוטא ונואף, הלך עם גויות. עשה שטויות, לא יודע מה הוא עשה. ובשעה אחת שב והתחרט מעומק הלב, אבא, אני מצטער, איך בגעתי בך, אבא, איך פגעתי בך, איך עשיתי כזה דבר, אבא, איך עשיתי את זה, אבא, לא מגיע לך, אתה הרי רחום, חנון, אתה בזכותך, אני אבא, אני מה זה מתחרט, אבא, אני מתחרט, כאילו משהו נלקח מני ונאבא, אבא, אני ממש מצטער. אומר השם, דע לך, לא רק שאתה טהור ונקי, אתה גם מעל כולם, ראוי אתה לברך את ישראל. ראוי אתה לברך את ישראל. אבל אני עשיתי כאלה פגמים, אני איזה שטויות עשיתי, אומר השם. אתה מתחרט? כואב לך? אתה מרגיש בפנים צער וחרטה? זה מזיז לך? אתה בא לך למות מהצער שעשת להשם, שככה פגעת באבא שבשמיים, שהרבצת לאבא 30-40 שנה לכדור, אתה מצטער? אומר השם, תראה לי את הלב שלך שאתה מתחרט, ואני אתאר לך את הלב. אני אחדש ימיך כקדם, אני אתן לך חיים חדשים ויפים, אני מוכר לך. זה יותר ממקווה, זה יותר ממקווה. יש כאלה יוצאים ממקווה, איפה את? מה קורה? וואלה, מה זה טבלתי, אני באורות, איפה את? איזה אורות, יא משוגע. אתה צריך פרוז'קטור. למה טבלת ממי? זה טובל וישר עצ באדמה. לא, טוב לטבול במקווה. אבל לפחות תבוא באיזה ידיעה שאני יותר לא חוטא. הוא לא יוצא מהמים, מגבת, איפה? עושה לה סלפי, אני במקווה. המגבת של כיתן שקניתי שלשום, איזה טמבלולו.
היה צריך לקפוץ לבריכה מגובה 6 מטר, שאין בה מים. קפיצת ראש כפרה עליך, זה לא הולך ככה, אתה משוגע. הלוואי, היית פה איתי, הוא כותב לה. אתה פסיכיאטרי? אתה מתחרט, אומר השם, יותר מכל מקווה. תבוא, תבכה לי, תגיד, אבא, אני מתחרט. אבא, סליחה. אבא, איך הייתי מסוגל לצייר אותך, אבא? אתה כזה טוב אליי, אבא. יש כאן אנשים בבוקר מתעוררים עם משהו, חולי חדש, שבלילה נגזר עליהם להיות חולים בבוקר, אבא. ואני מתעורר בבוקר, אבא, ידיים זזות. הכל השתבח שמו לעד, אבא, אני בריא. אבא, אני רואה, יש כאלה, הפסיקו לראות. אבא, אני הולך, יש כאלה, כבר לא הולכים. אבא, אני, יש לי, אני טועם לב, אני, יש כאלה, אין להם טעם בפה. אבא, אני רוצה פתאום לקנות משהו לאכול, יש לי. אתה יודע כמה ילדים אני פוגש לאחרונה שרוצים לקנות ואין להם לקנות? אין להם לקנות בגט שוארמה, רבי יצחק. כמה צריך להודות להשם? שאבינו, חטאנו, פשענו, אבל הוא נתן לנו סיכוי. נתן לנו הזדמנות, אמר לנו, בואו תחזרו אליי בנים שובבים. שובו אליי בנים שובבים! תשובו אליי. איך אתה בטוח שהוא כך אוהב את הרחוקים? כתוב, כתוב, שלום, שלום לרחוק ולקרוב. אומר השם, שלום, שלום, למי קודם? לרחוק. אחר כך לקרוב. אני קודם רוצה את הקרוב, את הרחוק שלי, בוא אליי. באת אליי? בוא. אתה ראשון, בוא. אחר כך לקרוב. הרחוק יותר מהקרוב. למה? הוא עזב אותי, אני התגעגעתי אליו, הוא חזר אליי, הוא שמח להתעלב. זה היה תמיד איתי. לא, זה בסדר, הוא איתי. הוא צדיק, אני לא מדבר. הוא צדיק, אשריו. אבל היה אחד שתרחק ממני. עזב אותי. אומר השם, אני אעשה שלום, שלום. קודם כל אני רוצה עם הרחוק, זה שיתקרב אליי בחזרה. בא לי מישהו, לפני שחיתנתי את הבת שלי, לפני שנה וחצי, בא לי מישהו ואומר לי, רבנו, מה, הבחור הזה, פלוני, הוא חוזר בתשובה 4-5 שנים. אמרתי לו, נכון, צדיק. אבל הרב, הבת שלך גדלה הבית חרדי, אתה חוזר בתשובה, אבל הבת שלך גדלה הבית חרדי בגיל 4, היא לא זוכר, אין לה בקופסה זיכרון מחילוניות, חוץ מ4 תמונות שיש לה. היא בגיל 4 חזרה בתשובה, רבנו. למה הרב הביא לבת שלו חילונית? אתה מביא לה איזה בחור ישיבה? איזה בחור, אתה יודע, ככה, אברך צדיק? למה חוזר בתשובה? הוא חילוני. אמרתי לו, אני בז לך. אני בז לך. דע לך שאתה עם כיפה וזקן ואתה כופר. אתה כופר. למה? אמרתי לו, החילוני הזה שחזר בתשובה, יש לו אהבת השם ברמה... שאני לא יודע עוד כמה אנשים יש להם, יש לו אהבת הבורא. הבן אדם הזה לא רק נותן חומש מהכספים שלו, הבן אדם הזה קלה כבחמורה. אני מכיר הרבה אנשים צדיקים מבית, שמחליקים, מעגלים. תראו את הבעלי תשובה. 100 פעם שואל אותך, מותר, אסור רבנו, אני לא רוצה לצייר את השם. תראה איזה אהבת השם יש להם. תראה את החוזרים בתשובה. הם לא מוכנים לפגוע בתורה המדתיים. הכי קשה להחזיר אותם בתשובה. אתה רואה את הדתיים, שהולך לאירוע מעורב, אומר לך, זה שטויות, מה כבר יש שם? אוי, אתה מקצין. מה, אני מקצין, אני? מה, קל בעיניך לשבת בערבוב? אוי, מה יצא כבר מזה? מה אתה מקצין? אתם החוזרים בתשובה פנאטים. איך אני אוהב לשמוע את זה? כי הוא רק מוכיח שבעלי תשובה, איפה שהם עובדים, צדיקים גמורים לא עומדים שם. בוא תגיד לאחד שחוזר בתשובה, אמיתי, בעל תשובה, בוא לאירוע מעורב. ירק בל יעבור. בוא תגיד לאדם דתי אירוע מעורב, ברויך מבורך. לא, אני לא רוקד, אני רק רואה אותם קופצות. נו, אז מה? הכיפה שלו נופלת פה על הרעיון. יש לי איזה אימא מסורתית אחת. אין לה כיסו, יש לה בנדנה. והבת שלה חזרה בתשובה חזקה, והיא באה לה למות מזה. למה? רק מוכיח, במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים לא עומדים שם.
אתה רוצה להיות אהוב אצל השם רבי יצחק? תבוא אליו, תתחרט, אבא, אני מתחרט, אבא, אני מבקש סליחה. אבא, אני אביתי, אני פשעתי, אני חטאתי, אבא, אני מצטער שעשיתי את זה, אבא. אבא, אני באמת מבקש סליחה ממך. אומר השם, אני מתאר אותך. מי שיודע לבקש סליחה, אומר השם, אותך אני אוהב יותר מכולם. אני לא יודע מה עשתם פה בחיים שלכם. בנות צדיקות שיושבות כאן, אני לא יודע מה עשתם בחיים. לא יודע כמה פגמתם, אם פגמתם, במה פגמתם. אבל שתדעו לכם, לא משנה איזה פגם עשיתם, לא משנה איזה עבירה עשיתם, הכי חמורה שיש. כל יום, במיוחד ביום הכיפורים, במיוחד בשבת תשובה, תבואו לקדוש ברוך הוא, אבא. אני רוצה חיים יפים. אני רוצה חיים מתוקים. אני רוצה חיים כמו של הסבתות שלנו, שגידלו ילדים, עליהם נחת מהילדים, עליהם חיים טובים. אבא, אני רוצה בעל טוב, צדיק, לא שרות שעושה כל היום פייסלים. אבא, אני רוצה איזה בעל טוב שלא כל היום מוכר ועושה וסוטה ומסתכל סרטים. אבא, אני רוצה בעל שיסתכל רק עליי, שאוהב רק אותי. שיגיד שאני הכי יפה גם אם אני בת 90 עם שתי שיניים וארבע שערות בפוני. יגיד לי, את הכי יפה בעולם. אני רוצה בעל שימות עליי, אוהב אותי. אבא, אני רוצה חיים יפים, חיים בלי פירוק, חיים של בנייה, חיים של זוגיות יפה, חיים של פרנסה בברכה, חיים שהילדים שלי יראו בית חולים רק שזה חדר יולדות. אבא, ואני יודעת שעשיתי הרבה עבירות בחיים שלי, חטאתי הרבה, ועל החטאים שלי אני יודעת שבסוף צריך לשלם עליהם. אין אומרת התורה, אין חטא? ללא שהקדוש ברוך הוא משלם עליו. ואין שכר, ואין מצווה, שאין הקדוש ברוך הוא לא משלם שכרה. השם משלם. לכולם על הכל. תבואי אליו, תגידי לו, אבא, לא משנה בת כמה את. אני יותר לא נופלת בצניעות שלי. אני לא נופלת בקדושה שלי. אני לא נופלת בתארה שלי. אף גבר יותר לא ייגע בי עד שאני מתחתנת. הגוף שלי זה לא כוס חד פעמית. אני לא שק חבטות של אנשים שישתמשו בי ויזרקו אותי, כמו קופסת שימורים. אני הבת שלך קדושה ותאורה. קבלת על עצמי, עד החתונה אף אחד לא נוגע בי. קבלת על עצמי, לא לראות דברים אסורים. לא לשמוע דברים שאסור. לא ללכת למקומות שאתה בוכה מהם. הייתי עד היום, אבא, אני מתחרטת. אני יודעת שאתה בסוף עושה חשבונות עם כולם. אני יודעת שאתה משלם על טוב טוב ועל רע רע. אני יודעת שבסוף הילדים שלי ישלמו על מה שאני עושה. אני יודעת את זה, אבא. מעשה אבות סימן לבנים. אף פעם לא הדור כזה שהורים בוכים כל כך הרבה על ילדים. על צער מהילדים, על עבדה של ילדים. הורים יושבים שבעה בסוכות אבלים על ילדים. כל היום, כל יום, מפוצץ בכל המדינה. אבא, אני לא רוצה את זה. ואני יודעת שכל מה שקורה פה זה אנשים משלמים על הטעויות שלהם. אבא, גם אני טעיתי, אבל תמחה לי. אומר השם, אני מחה לך, תתחרתי. אל תחזרי על זה יותר. תתוודי, אבא, אני עשיתי, אבא, כן, ראיתי. ועכשיו תבואי, תתחרתי על מה שהתוודת. ותקבלי לעצמך שאת עוזבת את זה, את יותר לא עושה. ואם יבוא לך ניסיון, אל תיפלי בו. זו תשובה שלמה. שעה. חס שלום, אחרי שעה, דום לב. בשעה הזאת, שחזרת בתשובה מעומק הלב, אתה טס בלי דין, בלי כלום. הקדוש ברוך הוא מושיב אותך ליד הכיסא שלו. אל מלך יושב על כיסא רחמים ומתנהג בחסידות. לא, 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 נכון, נכון, כולם שרים את זה. כמו ביציע המזרחי של בית"ר ירושלים. כן, שואגים, נכון? אל מלך יושב על כיסא רחמים, הוא מתנהג בחסידות. אני אתנהג איתך בחסידות. תחזור בתשובה. תבוא אליי. תתחרט. מה זה יום הכיפורים, רבי יצחק? מה, צום? צום?
צום זה רק שתרגיש טיפה יותר קרוב, תתענה קצת. תענה את הגוף כדי שיהיה לך להכניס רוחניות. עיקר יום הכיפורים הוא התשובה והחרטה של האדם. שבזכות שעושה תשובה, בזכות החרטה שלו, מתקבל את תשובתו ממעל. בוא תתחרט. אבא, עשיתי, כן, אבא, אני גבר להגיד לך, אבא. אני מתוודה ואני מודה ואני יודע, אבא, עשיתי. אבל אבא, אני מתחרט שעשיתי. אני לא יודע איך היה עשיתי את זה, אבא. לא מגיע לך שאני אעשה לך את זה, אבא. לא מגיע לך. אתה אבא טוב. אתה אבא טוב, אבא, אתה רק מטיב איתי. נותן לי חיים, נותן לי מציאת חיים, נותן לי פרנסה, לא חסר לי כלום, אבא. ואני ככה בגעתי בך. אני ככה ביישתי אותך בתור יהודי, הלכתי בעולם. חיללתי את השם שלך, ביישתי אותך בכלל, אבא. איך אני מתבייש, אבא, אני מבקש סליחה. אני מתחרט, אבא. ככה בזבזתי 20-30 שנה בכדור הזה. חייתי בלעדיך. אבא, אני מה זה מתחרט, אבא? אני מתחנן אליך, תמחה לי. על כל יום ויום שפגמתי, על כל פעם ופעם שהייתי ועשיתי, ואבא, אני מתחרט שהוצאתי זר על בטלה. אני מתחרט שהוצאתי זר על בטלה, אבא, אני יודע שזה האבון הכי חמור בתורה. אני מתחרטת שגרמתי למישהו להרר בי עם כל הפרצופים שעשיתי לו, וכל התמונות ששלחתי לו, ומה שפרסמתי באינסטגרם ובטיק טוק, וכל הפרצופים עם המומום שעשיתי. וכמה יפלתי, ורבים חללים יפילה. בת ישראל, בת של מלך, ככה את רוצה שיחשבו עלייך? שאת איזה חס ושלום, איזה זולה? איזה אחד שקל להשיג אותה? כל אחד יכול להסתכל עליה? בת ישראל, בת של מלך. אומר השם, אתם הבנות שלי. אתם האהובות עליי. ככה אתם עושות מעצמכם, אתם משפילות אותי. כולם מסתכלים עלייך, כולם נוגעים בך. כל שני את ברחוב נשקת. מה זה? אומר הקדוש ברוך הוא, ואת אחר כך רוצה תפילות להשם? אחר כך באה לכותל, אבא תשמע אותי, אבא, ולא אבא. שמה ידיים בתוך הקירות, שלא יבלע אותך הקיר. עושה סלפי. בשביל זה באת, בשביל סלפי. השם רוצה סלפי. השם רוצה מה השם רוצה. השם רוצה את הלב שלך, דוד, את הלב. שאתה אומר, אבא, אני מתחרט. אבא, אני יותר לא עושה את זה יותר, אבא. אני מקבל על עצמי לשנה הבאה, שתהיה לי שנה טובה, שנשמע באוזניים בשורות טובות, כי כל היום יש רק בשורות רעות. כל היום אתה רק שומע, נפטר, מחלה, דום לב, אירוע מוחי, דום לב, מחלה, נשאר לו חודשיים, נשאר לו חודש. היום שלומי, שלומי ראובן. הרופאים אמרו לשלומי של אבא שלו, אין סיכוי להישאר. קיבל אירוע מוחי, בית חולים. הרופאים אמרו לשלומי היום, תמו הסיכויים. העורך לייב, שלומי. בשיבה, בתל השומר. אמרו הרופאים לשלומי היום, תמו הסיכויים. זה עניין של זמן. יום אחד ככה נפל בערב שבת, אירוע מוחי קיבל. אתה יודע מה מצפה לך מחר? לאן תלך אחרי זה? כל העבר עבירה ועשה חטא, ולא יתוודה ויתחרט עליו. ישלם רבות עליו. אתה תשלם על מה שעשית. אתה לקחת גנב את המני, אז אתה עשית מה שאסור. אתה תשלם, אני אתפוס אותך בסוף. אבל אם תתחרט, אין לי על מה לתפוס אותך. מבחינתי אתה טהור ונקי. אבל תתחרט מהלב, אבא. אבא, אני מבקש סליחה. אל נורא עלילה, אל נורא עלילה, אמציא לנו מחילה בשעת הנעילה. אומר השם, אני מוכן להמציא לך נעילה, מוכן להמציא לך מחילה, מוכן למחול לך. רק מה? תפתח את הלב הנעול שלך. בשעת הנעילה. עכשיו זה השעה. הלב שלך נעול. פתח אותו, תבקש ממני סליחה. תגיד, אבא, אני נשבע שאני מצטער מהלב שלי, אבא, אתה יודע את הלב שלי, אני מתחרט. איך הייתי מסוגל לעשות את זה, אבא? איך הייתי מסוגל, שבת שלך הייתי מסוגל לחלל? אבא, איך הייתי מסוגל לגעת בגויה? אבא, איך הייתי מסוגל לראות דברים אסורים, לשמוע? איך הייתי מסוגל לקחת כסף, לשרוף אותו על שטויות במקום עליך? איך הייתי מסוגל, אבא, לשרוף לאנשים את החיים, להרוס, להוא? אבא, אני מתחרט, אבא. שב עם הראש בין הברכיים, אומר השם. ואתה שלי. תתחרט, אומר השם. תרגיש שעכשיו קנית אוטו ב-200,000 שקל אחרונים, עבר שנה, האוטו שווה 190,000. שכחת לעשות ביטוח, אחרי יומיים גנבו לך ואין ביטוח.
איך אתה בא לך למות? אומר השם, תרגיש ככה בחרתה שלך שאתה עשתה עבירות מולי. ואני מבטיח לך שהחרתה שלך תביא אותך למצב שאתה שלי. כי חרתה זה יותר, זה יותר, זה יותר ממקווה. חרתה זה יותר ממקווה. תזכרו את זה. שלב ראשון אומר רבנו נא בשער התשובה, זו החרתה. קודם כל תתחרט, אבא, אני מתחרט, אבא, אני מתחרט. אבא, אני מתחרט. בזבזתי את הזמן שלי על טלפון מטומטם כל היום. בזבזתי את הזמן על כל מיני סרטונים של טיק טוק של כל מיני מפגרים. במקום לשבת לראות הרצאות ושיעורים ומוסר, ללמוד, להיות בעל ערכים. בזבזתי את היום שלי על איזה בחורה מטומטמת. מה, במקום ללמוד עוד שיעור, לעשות עוד משהו, להטיב עם עוד שכן, לעזור לעוד שכנה. אבא, אני מתחרטת על זה, אבא. אומר השם, אתם מתחרטים? המינוס שלכם, אני מוחק אותו. אני אסיים ואני אומר לכם. אומר הרמב״ם, בשפה שלנו, אין בנק בעולם שמוחק מינוס לאדם כמו השם יתברך. השם מוחק את המינוס שלך גם אם זה מיליארדים, אתה חייב לו. באיזה תנאי? תתחרה, תפתח את הלב, תעשה תשובה. אבא, הרי אני מקבל על עצמי לעשות תשובה שלמה. אבא, אני מקבל על עצמי להיות שלך. מקבל על עצמי שאני מהיום עובד אותך. איזה מפחיד, איזה מפחיד. מי יודע מה מצפה לך מחר? איזה טלפון תקבל ממי? איזה בשורה תשמע על מי? מישהו פה יודע מה מצפה לו עוד שנייה? מישהו פה יודע מה הולכים להשמיע לך על הילד שלך בבית ספר? אתמול אמא באיזה מקום קיבלה טלפון בבוקר שהילדה שלה איבדה הכרה. אתמול בלילה קברו אותה. איבדה הכרה באמצע משחק ספורט בבית ספר. אתם חושבים, זה קרה, לא, אני לא מכיר את ההוא. זה יכול לקרות חס ושלום. אצל כל אחד חס ושלום. ילדה בת 19 נופלת לך למסילת רכבת. ילד בן 17 יוצא לך עם קטנוע לסיבוב, לא חוזר הביתה. חוזר בארון. אנשים יוצאים לעבודה בבוקר. יש כל יום עשרות תאונות דרכים קטלניות, כל יום. בנס יש 3-4 מתים. כמה פצועים, כמה שוכבים בבית חולים. כמה ילדים עכשיו מאושפזים בשיבא, בתל השומר, באיכילוב? כמה ילדות, עכשיו מי שעשה לי, איך זה נקרא, פייסטיים הזה, עשה לי מאחרי שהוא אמר לי, תברך את אחותי. הסתכלתי על המסך, ראיתי ילדה בלי שערות בכל הפנים. חולה במחלה, ארורה, אין לה שערות בגבות. אתה יודע מה עוד יום אחד יקרה? אתה יודע איזה טלפון תקבל? אתה יודע אם תחזור, לאן תלך, מה תשמע, מה תראה, מה תחווה. אתה יודע מה יקרה? אומר השם, יום המיטה אין איש יודע, ושוב יום לפני מיטתך. תשוב עכשיו, כי אם עוד דקה תלך, לפחות שתלך למקום טוב יותר. כי אין סבל בעולם יותר מהסבל של מי שנפטר בלי תשובה מן העולם. אתה צריך לשלם על כל חטא וחטא. אבל יש מתנה בעולם, אומר רבנו יונה. מתנה נתן הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. תשובה, שמה? תחזרו בתשובה. אבא, סליחה שעשיתי ככה. אבא, סליחה שהסתכלתי. אבא, סליחה שנגעתי. אבא, סליחה שעשיתי. אבא, סליחה שככה ביישתי את השם שלך. סליחה שבגללי חושבים שיהודיות זה כבר נהיה איכס. סליחה שכולם רואים בי, ברחוב אני הולכת, רואים בי פח אשפה. סליחה שעשיתי מעצמי כזאת זולה, כזאת קלה. סליחה שכל אחד שרצה, נגע, עשה, אמר. סליחה שככה הייתי נראית אתמול, יש לי סרטון, שאני שיקורה, מבוזה, כולם רואים אותי בסט לחרפה. אבא, סליחה שככה ביישתי אותך. אבא, סליחה שזו התמונה שמחר אולי הילד שלי. נראה שככה הייתי שהייתי צעירה. שילד שיסתכל יגידו, בוא תראי אמא שלך, איזה פרוצה הייתה. כולם יודעים איזה סטלנית היא הייתה. אבא, סליחה, אני לא רוצה שמחר זה יפגע בי, אבא. אני מתחרטת שלא חשבתי, שלא ידעתי שאיזה חברה רעה לקחה אותי.
אבא, אני מה זה מתחרט את אבא מעומק הלב שלי. אבא, אני מתחננת אליך, תמחה לי, אבא, בבקשה. אומר השם, תתחרטי מהלב, אני אמחה לך. תתחילי דרך חדשה. כי לעבירה יש טעם מתוק, כמו לדבש. אבל מי שעשה ועצר אותה, הוא מתוק מדבש אצל השם יתברך. עיקר התשובה, אשדוד. היא החרטה של האדם, חרטה מהלב. תתחרט, זו תשובה. לא לשים כיפה, לקפות, נחמן, לא, זו לא תשובה. לא לשים כיפה ולשחק אותה דתי, לדעתי. תשובה אמיתית זה בלב שלך. אבא, אני מתחרט על כל מה שפגמתי לך. אבא, אני מתחרט על זה שהיו לי ימים שעשיתי שטויות במקום להיות שלך. שבזבזתי את הימים שלי לבטלה. שפגעתי באנשים במקום לעזור להם. שעשיתי מעצמי צחוק במקום לעשות מעצמי קדושה. שביישתי אותך, את השם הזה, אישה יהודיה. אבא, אני מתחרט אצליך. היום אני מבינה את זה. אם תיפול הזדמנות לעשות טעות פעם שנייה, אבא, אני לא אעשה יותר. אני רק שלך. אומר השם, זו תשובה שלמה. לפי הרמב״ם, עזיבת החטא, וידוי, חרטה, קבלה לעתיד, זו תשובה שלמה. רבנו אינם מביא גם תשובת המשקל ועוד ועוד דברים. אבל קחו על עצמכם דבר אחד, לא רק ביום הכיפורים, כל יום. איך שעשתם עבירה? ישר תתחרטו עליה מעומק הלב. ושתגיעו ליום אחד שלא תעשו שום דבר רע. אף פעם לא. שלא יהיה על מה להתחרט. יש לי בחורה באה אליי. שנים מסכנה. שנים הייתה חיה עם ערבי. 7 שנים. היא באה ואמרה לי, הרב, אני אמות פרוצה. במילה אחרה, במילים אחרות, במילה אחרת היא אמרה. אני אמות פרוצה. השם לא רוצה אותי. אני ביישתי את השם. עזבתי את ההורים שלי. אח שלי מתבייש בי. 7 שנים גרתי, חייתי עם גו, יש לי 3 ילדים. אמרתי לה, את רוצה לחזור בתשובה? אמרה לי, ברור, אבל אין סיכוי, השם לא אוהב אותי. אמרתי לה, השם לא אוהב את מה שאת אומרת. למה? כי כתוב במקום שבעלי תשובה עומדים צדיקים גמורים לעומדים שם. אם את עוזבת את הגוי הזה למען השם, אם את עוזבת את הכל למען הקדוש ברוך הוא, תזכרי מה אמרתי לך, אחרי 120, את במקום יותר גבוה מצדיקה בבני ברק, שלא יודעת מה זה ערבי, לא יודעת איך נראה ערבי. מאיפה אני יודע שזה כל כך גבוה? אומרת הגמרא, כל מי שמוציא לעז או לשון הרע או מכפיש שמו של בעל תשובה, אין מכה, אין תרופה למכתו. עכשיו ברוך חזר בתשובה, אתה זוכר אותה שהייתה קצת לא אומר? ואתה פותח את הפה עליה על מה היא הייתה? גם אם יש לכל העולם, לכל המחלות בעולם תרופות, למכה שלך לא תהיה תרופה. לא תהיה תרופה. למה אתה דיברת על בעל תשובה? בעל תשובה זה הכי גבוה אצל השם. הכי גבוה. יותר גבוה מעצמו. אומר השם, תדבר עליי, לא עליה. תדבר עליי, לא עליו. עליי תדבר. לא עליו. לכן, כל אחד ואחד שיושב פה, לא משנה מה עשיתם בחיים. כיפור זה חרטה. כיפור זה תשובה. כיפור זה אבא, אני מתחרט. אבא, אני מתחרט, אבא. אני יותר לא בוגד בך, אבא. אתה נותן לי חיים, אתה מציל אותי, אתה עושה איתי ניסים. איך אני אבגוד בך, אבא? אם אני אבגוד בך, אני בוגד במי שעשה איתי טוב. אני כפוי טובה. תתחרט. תתחרטו. נתן צוציתה. נתן צוציתה התחרט. נתן צוציתה את התשובה. רבי עקיבא בחר בו להיות חברותה שלו. ברוקווה. יהודה התחרט. אתה התחרטת? כל עם ישראל לא יותר נקרא, לא, אתם יותר לא נקראים עבריים. את היית עברייה, את היית עברי, אתה היית עברי, אתה עברי. אחרי יהודה, אתם יהודים. על שם יהודה אתם.
אתם משבט יהודה אתם. זה אחד שאמר מודה ועוזב, הוא יתחרט, ירוחם. נרחם עליך. קחו את השיעור הזה איתכם, לא רק ליום הכיפורים, לכל יום ויום. שאחרתה אין מעלה גדולה ממנה. ככה, קחו אתם את הילד שלכם, ולא משנה כמה הוא פגע בכם בחיים, זה הילד שלכם, לא זר. זר אולי קשה למחול. הילד שלכם עשה לכם הכי רע בעולם, שלא תדעו את זה, שלא נדע. אבל אם הוא בא בוחר, אומר, אמא, סליחה, סליחה, אמא, סליחה, אמא, סליחה. בוכה, אתם אחרי 10 שניות, קום, די, מספיק, חיים של אמא, בואי לאמא, בואי לאמא, כפרה עליך, אמא, שטויות. זה לב של אמא ואבא. אבא תמיד מוכל. בטח שאבא שבשמיים. אל מלך יושב על כיסא חכמים, הוא מתנהג בחסידות. הוא מעביר ראשון ראשון. מחילה לפושעים. פושע. אבל אתה מחר, ביקשת סליחה? אתה כבר צדיק. אתמול דיברת לשון הרע, אתמול כל יום דיברת, נבלו את הפה. שמו, יא בן של, יא זה, יא חתכת זה, יא בו, יא בי, יא שזה. אתה יום אחרי השיעור הזה אומר, אבא, אני לא רוצה לפעול, אבא, אני מתחרט, אבא, איך בפה הקדוש הזה, הפה היהודי הזה, שצריך להוציא רק ברכות ותפילות, בפה הקדוש הזה שאומר את השם שלך, איך יכולתי בפה הזה שאני אומר, אבא, אלוקים, שמע ישראל, איך בפה הזה דיברתי מסריח? אבא, אני מה זה מתחרט? איך? אבא, סליחה, כפרה עליך, אבא, תמחה לי, אני אוהב אותך, בבקשה, סליחה, אבא. מחר אני יודע שאתה יכול לפגוע בילדים שלי, נבלו את הפה. אבא, אני לא רוצה, אבא, אני לא רוצה. כל המדבר נבלו את הפה בפיו, ומלכלך את פיו, הילדים שלו משלמים על זה. אל תעשה את זה. ואתה בוא אומר, אבא, אני מתחרט. אומר הקדוש ברוך הוא, כל הגזרות שיש משמיים, שהוא צריכים ליפול עליך, בזכות החרטה מתבטלים. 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 למה אתה מתחרט? איזה שיעור חשוב זה. ללמד אותנו שהקדוש ברוך הוא רוצה אותנו, גם אם אנחנו 70 שנה, אבינו, פשענו וחטאנו, והיינו חוטאים הכי גדולים. מה השם רוצה? תעשה תשובה. הלוואי שתחיה בתשובה. ואם הספקת רק שעה, אתה מזומן לחיי עולם הבא. כי יש אדם קונה עולמו בשעה אחת. מי? זה שהתחרט וביקש מהשם, אבא, תתאר אותי. אבא, לב טהור, ברא לי אלוקים. ורוח נכון, חדש בקרבי. לב טהור, ברא לי אלוקים. ורוח נכון, חדש בקרבי. תבקשו מהשם אבא, לב טהור, ברא לי אלוקים, ורוח נכון, חדש בקרבי. אבא, תן לקום עם לב אוהב, שאני אוהב אותך. תן לקום שאני הרוחניות שלי, שאני אחכה לשבת, שאני אחכה לקידוש, שאני אחכה לעשות כבוד לחברים שלי. שאם אני אשמע לשון הרע, אני לא אשמע יותר. אם אני אראה מראות אסורים, אני לא רוצה יותר. תן לי חיים של אהבת השם. תן לי חיים של להיות קרוב אליך. תן לי להיות עם חיים אבא של בעל תשובה. כי במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים לא עומדים שם. לא עומדים שם. לא משנה איפה נפלתם, כמה נפלתם, אהובים שלי. אין דבר העומד בפני התשובה. נכון, אם אתה רוצה אתה תצליח. גם אם אתה רוצה להתחרט, אתה תתחרט. כי הרצון לפני הכל אהוב שלי. זה נייק מתוק אתה. קהל קדוש, התחזקנו קצת? כן? נשים התחזקנו? כן? האמת שראיתי את הפרצופים שלכם ככה, נשים. אחת עשתה לשנייה, יו, יו, מה זה צודק, יו, זה בול עליי, יו. יש פה כמה חבר'ה, דיברתי יזמים, והוא כזה, וואי, וואי, לא נעים. יש לי משלוח עוד 5 דקות. יש שם הרבה עושים משלוח מנות, לא רק בפורים. רבי יצחק, רבי דוד, מגיע להם תודה. קהל קדוש, עוד שיעור, ברוך השם.
ברוך השם, אני רוצה להודות לרבי דוד ורבי יצחק על זה שהם השתבח שמו לעד, כאלה מתוקים איתי, הם כאלה אהובים שלי, הם כאלה אוהבים אותי. אני רוצה להודות להם על זה שכל הזמן, כמעט חודש בחודשו, הם מזמינים אותי פה לאשדוד לדרוש ברבים ולזכות את ישראל ולהגדיל תורה ולהדיר, שיש פה מאות מאות של יהודים, יהודיות יקרות. כמה כיף לראות את המראה הזה, שישבתם, שמעתם אותי שעה, אפילו קצת יותר, שעה יקרה לפני יום הכיפורים. שמעתם על המעלה הזאת של חרטה שבלב. תשובה אמיתית. עיקרה של ה... עיקר היהדות בעולם, תכלית, תשובה. שכל יום אפשר לעשות אותה. בעיקר בעשרת ימי תשובה, ובעיקר ביום הכיפורים. הלוואי שהתחזקנו. אני מודה לכם. תודה שהייתם ונשארתם. ברוכים תהיו. קהל קדוש, קהל קדוש, לפני שנצא, שלושה דברים. אני בעזרת השם יתברך, במוצאי שבת שוב באשדוד, בשיעור בבית הכנסת עריף, רחוב עריף 26, בשעה 11. בשעה 11, בית הכנסת עריף, רחוב עריף. זה שיעור אחרון שלי לפני יום הכיפורים. האמת שזה נכנס ככה ממש. יש פה מישהו קשור לשיעור הזה של מוצא שבת? לא. אז מוצא שבת אני שוב באשדוד. אני נמצא המון באשדוד. אשקלון הייתי היום. אני בסביבה שלכם הרבה הרבה הרבה, ברוך השם. גן יבנה ועוד ועוד מקומות. מי שרוצה לדעת מתי אני שוב באזור שאתם גרים בו, איפה שאתם גרים, ורוצה להיות מעודכן יום לפני שאני מגיע, או באותו יום שאנחנו מגיעים להיות מעודכן שמגיעים לעיר שאתם גרים בה, אז אני אתן לכם מספר טלפון, תוציאו את הטלפונים, תרשמו בטלפון שלכם את המספר שאני אתן לכם בזיכרון, תשמרו בזיכרון, אחרי ששמרתם, שלחו הודעה, צרפו אותי, שם ועיר. בסדר? אז תוציאו טלפונים, מרגיש אומר אדם, תוציאו טלפונים. צדיק, אה? תוציאו את זה. המספר להצטרפות, 050-63-222-63. אני אחזור. המספר להצטרפות לעדכונים, מתי נהיה בעיר שלכם, זה 050-63-222-63. שלוש פעמים שתיים, כן? 63 בהתחלה ובסוף. 050 בהתחלה. מי שרוצה לדעת, לגבי הזמנת שיעורים, להזמין שיעור לבית כנסת שבו הוא מתפלל, לעיר שלו, לבית שלו, לכל מקום, לכל נושא שהוא יבקש, או כמו היום שהחלטנו ככה על הנושא רגע לפני כיפור, על חרטה ותשובה ויום הכיפורים. אז מי שרוצה להזמין שיעור תורה, אפשר להזמין במספר שאני אתן עכשיו, 052 להזמנת שיעור, 977-1033. אני אחזור, 052 977-1033. קהל קדוש, דבר אחרון, יש לי פה ספר האמא והבן, עם הסיפור אמא בלי עין, שריגש וגרם לבכי של הורים וילדים, של לפי רבי יצחק, ספר חובה בכל בית. אז מי שרוצה את הספר הזה פה, אני כבר לא מוכר אותו, היום אני מחלק אותו כל פעם תמורת משהו אחר, היום אני מחלק לכם אותו, בתמורה למי שיכול לעזור לי, לבחור, לחתן בחור צעיר שאין לו מספיק לחתונה. מי שרוצה לעזור לי לחתן חתן וקלה, שיהיה להם מספיק לחתונה. מי שיכול לעזור ב-50 שקלים מינימום או יותר, יקבל את הספר הזה ששווה יותר במתנה. והסכום הזה ילך לחתן קלה, כדי שנזכה להכניס קלה וחתן לחופתם, ללא חוסר, ללא דאגה, ללא מחסור. והשם ייתן לכם שלא יחסר לכם לעולם. אז מי שרוצה באהבה פה אצל אוריאל, מי שרוצה דרך בבית, דרך הבית, 050 הבית, 90, 80, 989, המספר של הבית, בית להעברה, רק לרשום בהערה לחתן קלה, המספר של הבית, 050-90-80-989. ולרשום בהערות לחתן קלה, בסדר? שיהיה רשום חתן וקלה, חשוב לי מאוד מאוד מאוד. למי שמעביר שיהיה רשום חתן קלה, כי אחרת לא יודעים למה זה מועבר. בסדר?
הכל בסדר? איך היה השיעור? כן? התחזקתם אתם שם מאחורה? איך היה השיעור? בחירה טובה לפני יום הכיפורים? כן, רבי דוד? תודה, צדיק שלי, אהוב שלי. דאטו, אני אוהב אותך. דוד, אהוב, אהוב, אהוב. איזה זוג גרוזינים, בן פורת יוסף. זוג גרוזינים קשה להגיד, אבל כאילו זוג אהוב כזה, השתבח שם עולד. לא, שלא יחשבו פה זוג, השתבח הבורא. אני מאחל לשניכם שכל רצון, כל הרצונות שלכם בקדושה ובטהרה יתממשו השנה. אתה תהיה סבא יצחק, והוא יהיה אבא דוד, עם בעל, שיהיה בעל לאישה צדקת, אשת חיל. איך אני אוהב אתכם. חבר'ה, אוריאל פה, אני לא יודע איפה הוא, אבל הוא תכף, הנה הוא פה, מי שרוצה את הספר ולתרום לחתן קלה, אוריאל נמצא כאן, קהל קדוש אשדוד. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. שתהיה שנה טובה ומתוקה. גמר חתימה טובה, שניחתם לחיים טובים ולשלום, ובזכות שנעשה מתוק לאחרים, נשלים לאחרים, השם ישלים לנו ויעשה לנו מתוק, ובזכות שנקבל על עצמנו תשובה שלמה, עם חרטה גמורה מהלב, ושינוי גדול. ראש השנה אומרת הגמרא, ארבעה משנים גזר דינו של האדם, תשנו את הגזר דין שלכם, גם אם הוא גרוע, גם אם הוא נכתב רע, הוא יכול להיחתם טוב. איך? אחד מהם זה תשובה. מה זה תשובה? שינוי מעשה. איך משנים מעשים? מתחרטים ונהיים שונים וטובים. תעשו את זה. סומך עליכם. אשדוד, אתם אחלה קהל. ברוכים תהיו. מה חתימה טובה? השיעור הזה כולו מוקדש לרפואת שקד מיכל בת ענבל. ענת בת מנוחה. אלי זבתר פרידמן. אנה חווה בת לובה, זה שלכם? כן? ורבקה בת בת שבע, אירנה בת גיטל, ולילו נשמעת, להבדיל, מרדכי בן לאה, בת שבע בת לאה, רבקה בת נועמי, יוסף בן נעמי, יעקב דברשבילי, ולהצלחת כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, ובמיוחד להצלחת מזמיני הערב, שלא מפספסים אף פעם לארגן שיעורים באשדוד. חנה הצדיקה מארגנת שיעורים תמיד, שתבח שמולד, ועוד אנשים פה שמארגנים שיעורים. הקדוש ברוך הוא יברך אתכם. שזכות הרבים תעמוד לכם לחתימה טובה ולחיים טובים, אמן. כן, אהוב שלי. שני ל-11 זה התאריך הבא שיש פה באשדוד, פה במחשבילי, כבר אני אומר לכם, יום חמישי, שני ל-11, לרשום ביומנים, לא לקבוע כלום. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך רבה להם תורה המצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.